כל ישראל ללמוד בימים שבין פסח לעצרת את פרקי אבות, מכיוון שהם מכוונים כנגד מספר השבועות. מכיוון שיש שבוע נוסף, אז מוסיפים פרק אחד שהוא ברייתא, הוא לא במשנה, אבל הוא כתוב בלשון המשנה. הפרק הזה מתחיל במילים שנו חכמים בלשון המשנה, ברוך שבחר בהם ובמשנתם. כלומר, שזאת ברייתא שקרובה למשנה, היא כתובה בלשון המשנה, וצרפו את זה ללימוד בין פסח לעצרת. אנחנו גם כן רגילים לפני שבועות ללמוד את הפרק הזה, כי זה פרק שעוסק בהכנה לתורה. ובתוך הפרק הזה מיוחדות שתי משניות. אחת מדברת על הדרכים שהתורה נקנית בהם, והיא מונה רשימה של הדרכים שהמשנה נקנית בהם, 48 דברים, ומשנה אחרת מונה את כל הדברים שזוכה כל מי שעוסק בתורה לשמה, ושני הדברים הם מקבילים אחד לשני. המשנה שעוסקת בקניין תורה, נקרא על שמה כל הפרק, פרק קניין תורה, מדברת על דרכים שהתורה נקנית בהם. זה 48 דברים. כמובן שהפרק הזה חשוב לכל אדם, אבל לנו כבני תורה שבאים לבית המדרש ורוצים להצליח בתורה, ודאי שחשוב מאוד להתבונן מה הדרכים שחכמים אומרים לנו איך מצליחים בתורה. ומי שלומד את הפרק הזה יש לו הפתעות, שכמובן שאנחנו היינו מצפים שיגידו שמי שמוכשר, מי שלומד הרבה, הוא יצליח בתורה. אבל כשמתבוננים בפרק, רואים גם דברים אחרים. שני החידושים הגדולים של המשנה הזאת, דבר ראשון, עצם העובדה שיש דרכים לקניין תורה. זה לא כמו כל חוכמה שבכישרון ובלימוד אתה יכול לרכוש אותה. ולכן הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים שמשקיעים בתורה ולא זוכים לקניין תורה, מפני שחסרים להם דרכים של קניין תורה, למרות שלא חסר להם כישרון וידע. ולכן החידוש הוא עצם זה שיש דרכים לקניין תורה. לא כמו כל חוכמה שכל אחד יודע איך לקנות אותה, פה יש דרכים מפורטות שהמשנה מפרטת איך לקנות את התורה. החידוש השני הוא שהדרכים האלה כוללים לא רק דברים לימודיים, גם דברים לימודיים, אבל כוללים גם דברים שבמבט ראשון אין להם שום קשר ללימוד, ואנחנו לא מבינים מדוע זקוקים לדרכים האלה בקניין תורה. וכמובן התשובה היא שהתורה היא לא כמו חוכמה כמו כל החוכמות. התורה היא הדבקות בהשם, ולכן לצורך הצלחה בתורה לא מספיק שיהיו לאדם תכונות של חריפות שכל וביקורתיות ושכל טוב, אלא דרושים עוד דברים מתחומים אחרים שמביאים לקניין תורה. ולכן אנחנו נראה פה ברשימה קבוצות שלא קשורות בכלל לעניינים אינטלקטואליים, שכליים, בכלל לא. ובכל זאת הם תנאים כדי לזכות את התורה. משמע, התורה אינה נלמדת כחוכמה רגילה שהכלים לרכוש אותם הם ידועים. התורה היא, יש בה קדושה. אז היא נלמדת בכלים שהם לא רק כלים אינטלקטואליים, אלא בכלים אחרים שנלמד אותם. אלה שני החידושים במשנה הזאת, ולכן חשוב להתבונן.
ארבעת התכונות הראשונות, כולם קשורות ללימוד. תורה נקנית ב-48 דברים, ואלו הם בתלמוד. בשביל לזכות לתורה, צריך ללמוד. תאמרו, זה פשיטה? לא, זה לא פשיטה. יש הרבה אנשים שחושבים שאם הם יגידו איזה חידוש חריף, או יגידו איזה סברה עמוקה, או איזה התפעלות רגשית, בתורה הם יזכו לתורה. אבל זה לא נכון. תורה אי אפשר לזכות בלי ללמוד. ללמוד הרבה. ללמוד הרבה זמן, ללמוד הרבה פרקים שונים בתורה. לכן הבסיס הוא בתלמוד. אי אפשר לזכות לתורה בלי ללמוד. וכן, אחד מגדולי ישראל כתב, לא ראיתי מימי אדם שנהיה גדול בתורה, בלי שלמד ושקד כל ימיו על הגמרא והמשנה והפוסקים. לפעמים אנשים חושבים שאם הם ילמדו כמה הברקות או כמה חידושים או כמה דברים מרגשים, הם יגיעו לקניין תורה. אבל זאת טעות. אי אפשר לקנות תורה בלי לדעת את כל התורה. לדעת את התורה ולדעת את המשנה ולדעת את התלמוד, לדעת את הרמב״ם, את הטור, את הבית יוסף, את השולחן ערוך. אי אפשר לקנות תורה כאילו, וראשי פרקים. כי מהר מאוד יתברר לך שאולי רכשת 100 סברות טובות, אבל מאוד לא קנית את התורה. לקנות את התורה, אתה צריך ללמוד אותה. וגם אם למדת איך ללמוד תורה, שזה דבר עצוב, אבל כל עוד לא למדת את התורה, זה שלמדת כלים איך ללמוד תורה, לא הספקת ללמוד את התורה. ולכן הדבר הראשון בתלמוד. צריך שקידה, בתורה דורשת שקידה. שקידה זה אומר יומם ולילה. כל זמן שאתה פנוי לשקוד בתורה. אי אפשר לזכות בתלמוד תורה בלי שקידה. הדבר השני שכתוב במשנה, שמיעת האוזן ומיד אחר כך עריכת שפתיים ובינת לב. כתוב פה בפירוש במשנה, וכואב לי שבאמת המדרש שלנו לא תמיד מקיימים את זה, שבינת הלב לא מספיקה. זה לא מספיק לאדם מתבונן בסוגיה. כתוב פה בפירוש, בעריכת שפתיים, הוא צריך להגיד את המילים בשפתיים, ללמוד, לקרוא את הסוגיה, לקרוא את הרמב״ם, לקרוא את רש"י, לקרוא את הסוד, בכל, בעריכת שפתיים, לפתוח את השפתיים, לא רק להתבונן. להתבונן זה חשוב מאוד, בינת הלב זה הדבר הרשום פה, הרביעי, אבל הוא לא יחיד, צריך עריכת שפתיים ושמיעת האוזן. צריך שהאוזן תשמע מה שאתה לומד, או תשמע את הרב, או תשמע את השיעור. זה לא מספיק שאתה מתבונן. האוזניים, הפה והלב צריכים להיות שותפים בתלמוד תורה. כך אומרת המשנה. וזה חלק מקניין תורה. ואנחנו עוברים פה לחמש תכונות, שלכאורה בכלל לא קשורות ללימוד. וכבר אנחנו נתקלים במה שפתחנו בדברנו, שלימוד תורה זה לא כמו לימוד חוכמה רגילה. חמשת התכונות האלה, אמה, יראה, ענווה, שמחה וטהרה. לכן יש פה חמש דרישות שבכלל לא שייכות לשום דבר מהתחום האינטלקטואלי. לא לבינת הלב, לא עריכת שפתיים, לא שמיעת האוזן, לא להבנה, לא לכישרון, אלא לתכונות שאפשר לקרוא להם ביחד, היחס לתורה. והדרישה הראשונה היא בוודאי מפתיעה הרבה מכן, אבל המשנה דורשת אותה. באמה, אדם שעומד לפני התורה, צריך להבין לפני מה הוא עומד. עומד לפני תורה של השם יתברך. זה לא רק סברות שהוא אומר. הוא אומר דברים שהקדוש ברוך הוא מסר למשה, ושמשה מסר ליהושע, ויהושע לזקנים, זקנים לנביאים, עד שהגיעו אלינו. והוא צריך לעמוד באמה, ולא רק בגלל שזה מעט השם. כותבים שם המוראים, התנאים. הגמרא אומרת שאליהו היה נגלה להם. אנשים בדרגות שאנחנו לא יכולים לשער. אז צריך לעמוד באמה. אי אפשר לדבר בזלזול על תנאים, על המוראים, על הראשונים. זה לא אמה, זה לא היחס הנכון. אדם צריך להיות ביחס של אמה, ולא קשור בכלל השאלה אם מותר לך לשאול, להבין, לברר, מותר לך הכל.
הכל מותר. אבל בהמה, תרגיש לפני מי אתה עומד. אתה מדבר על רבי עקיבא, אתה מדבר על שאול בר יוחאי, אתה מדבר על אנשים בסדרי גודל, החיים של רבי עקיבא, כשמתבוננים בהם נבהלים. איך חי אדם כזה? אתה מסתכל על רבי שמעון ורבי אלעזר בן פדה, אתה מסתכל על אנשים שהגמרא מדברת ומספרת עליהם, איזה סדרי גודל הם היו? רבה בר נחמני, הגמרא אומרת שהוא צריך לפסוק בין הקדוש ברוך הוא לפטיבתא דרכיה. אנחנו לא מבינים מה זה. לא מבינים, זה לא במושגים שלנו. אבל הגמרא אומרת שקראו לו לפסוק במחלוקת בין הקדוש ברוך הוא לבין ישיבה של מעלה. רבה. רבה, שאנחנו לומדים אותו כל שני דפים מהגמרא. אז צריך לעמוד בהמה. מה אתה לומד? אתה לומד פה דברי רבה, שפסק במחלוקת הקדוש ברוך הוא בישיבה של מעלה. אנחנו יכולים לדמיין לנו דבר כזה? אבל גם אם יורדים יותר למטה, ראשונים, ראשונים כמלאכים, מי שרגיל ללמוד רמב"ן, יודע מי זה הרמב"ן. כל התורה הוא קיפל אותה, ובכל דבר שהוא עסק, בין אם הפשט, לפי הפלפול, לפי הסוד, לפי הרמז, רמב"ן, ההיקף שלו, הידע שלו, החוכמה שלו, היא מפחידה כשלומדים אותה. כשרואים את ההשגות שלו בספר המצוות, איזה כוח, איזה ידע, אז אדם עומד בהמה. אדם רואה את הרמב"ן, איך הוא הקיף את כל התורה בלשון כזאת סחרה וברורה, מי יכול לעשות דבר כזה? זה כמלאכים, אתה אומר, זה רק מלאך יכול, בלי מחשב, בלי עוזרים, בלי מערכת, בלי צוות, ישב לבד במצרים וכתב לו את כל התורה. איך אפשר לעלות על הדעת דבר כזה? אז אדם צריך לעבוד בהמה, כשהוא קורא את הראשונים, בהמה. וכל שכן, כל שכן, כשהוא הגיע לדברי השם, מה שהשם ציווה, אבל גם אחרונים. יש מאחרונים שעשו מהפכות בעולם. אנחנו צריכים להבין, לעמוד בהמה לפני דבריהם. ואני אומר שוב, אנשים מפחידים אותנו, שאם אתה עומד בהמה, בהירה, אתה לא מתווכח. זה לא נכון. זה סתם דיבורים באלמה. אדם יכול לעמוד בהמה ובהירה ולהקשות ולתרד. הבית יוסף עמד בהמה לפני הראשונים. בהמה, בהירה. אבל הוא התווכח עם כולם, והוא כתב את כל הדברים, הקשה ותרץ, יש משם את יוסף. במקום אחד שהטור כותב שנעלם מהרשב"א הירושלמי, כותב הבית יוסף, תמיהנו הרבנו איך העלה על דעתו שמאור העולם, שנהירים לו שביל לשמיה כביל הדרכיה, נעלם מבין הירושלמי, והוא מוכיח שלא נעלם. מה הבית יוסף לא יכל לקבל שנעלם מהרשב"א איזה ירושלמי? לא יכול להיות? לא, ונעיר לו שביל לדשמיא. ומי שמכיר את תשובות הרשב"א יודע למה מתכוון הבית יוסף. איזה שליטה הייתה לרשב"א. איך התור אומר שנעלם ממנו ירושלמי? אני מראה לכם לא אם כן נעלם או לא נעלם. מראה לכם איך הבית יוסף התייחס בהמה לרשב"א. בהמה ובהירה. כן. הגרא אומר, החזון איש אומר שהגרא יכל לחלוק להתווכח עם ראשונים עד הרשב"א. זהו, יותר מזה לא יכל. יש אמה כשעובדים לפני גדולי ישראל שאנחנו לומדים אותם יום יום, כל יום. וממילא זה גם מחייב איך אדם לומד, איך הוא יושב, איך הוא מתנהג בבית המדרש, על מה הוא מדבר, איזה לשון הוא מדבר. הוא עומד לפני... אנחנו כל יום עומדים לפני כל המערכת הזאת, מי השם שמשה קיבל מהתורה, ועד אחרון האחרונים שלמדו את כל התורה כולה בעמל ובהגיעה, והקיפו את כל התורה כולה. מציון פריימן, זכרו לברכה, כשהיה מגיע לישיבה, היה תמיד לספר לי איך הוא מרגיש בחדר של השריד האש. איך הוא מרגיש חכם של דורנו. הוא אומר, הוא היה כולו רועד, מרגיש שהוא נמצא באיזה עולמות עליונים, כשהוא היה בחדר של השרידה. אנשים שהיו אצל החזון איש, מספרים איך הם הרגישו. אנשים שהיו בסעודה שלישית עם הרב קוק, רואים שהם הרגישו כאילו מלאכים שורים שם. אז אנחנו צריכים לדעת על מי אנחנו מדברים, על מי אנחנו עוסקים, איפה אנחנו, מי אנחנו. בהמה ובהיראה, היחס הנפשי הוא קובע הרבה מאוד את הלימוד שלך. והמשנה אומרת שבזה זוכים לקריאת תורה. בענווה.
הענבה היא תנאי לתורה. אין תורה בלי הענבה. אין דבר כזה. הענבה היא ראש המידות, שאדם צריך לרכוש אותה כשהוא רוצה ללמוד תורה. בשמחה, זה לא סותר. האימה לא סותרת את השמחה. זה לא אימה מפחד בשר ודם. זה אימה מכבוד התורה. היא מעניקה לאדם שמחה. מה השמחה? שגם אני יכול להיות שותף בעולם הזה. שגם אני יכול להיכנס למרחב הזה, גם אני יכול להבין את רש"י, גם אני יכול להקשות על הגמרא, גם אני נכנס לעולם הזה. יש שמחה יותר גדולה מזו, אדם מצליח לתרץ איזו קושיה של תוספות, יכול להיות שמחה יותר, עושר יותר גדול מזה, אדם מצליח להסביר את הסוגיה הקשה, כמה השמחה יש בסוף השיעור כשאדם הצליח להסביר את הסוגיה. זה עושר גדול מאוד. צריך, זה תנאי בתורה. אם אדם לא שמח בתורה, זאת אומרת שהוא לא מבין במה הוא עוסק. ובטהרה, יש עניין של טהרה. בלי לפרט, אבל יש עניין של טהרה. זה כולל נטילת ידיים, זה כולל במה האדם נוגע, זה כולל דברים אחרים שקשורים לטהרה. מה קשור טהרה לבין אם הבנת את הרשב"א או לא הבנת? בוודאי שקשור. התורה יש בה קדושה, אדם שניגש בלי טהרה, אז חסר לו, זה לא שהוא לא לומד. הוא לומד, הוא יהיה תורה כמו אש, הגמרא אומרת, אפשר ללמוד אותם גם בכל מצב, אבל הוא לא ישיג את מה שהוא היה משיג אם היה לומד טבילה בטהרה. אחר כך יש שלושה דברים שמחזירים אותנו ללימוד, אבל לא ללימוד הפרטי, ללימוד בבית מדרש. שימוש חכמים, דקדוק חברים ופלפול התלמידים. יש פה שלושה דברים, אני מוכרח לומר, כדאי לומר, שמעתי את זה אישית מהרב סטייפר, קהילות יעקב, שהייתי אצלו. האדם צריך שלושה דברים, שיהיה לו רב, שיהיה לו חבר, שיהיו לו תלמידים. יש שלוש דרגות בלימוד. בערך אתם הולכים לשיעור, שומעים מרבנים גדולים מכם, אתם לומדים חברותא עם חברים ברמה שלכם, ובסדר ערב אתם לומדים עם בחור יותר צעיר מכם. צריך שלושה דברים, שאדם יהיה לו ממי הוא לומד, ועם מי הוא לומד בתור חבר, לא מספיק רב, לא מספיק לשמוע שיעורים. צריך חבר ברמה שלך, שאתה מתנגח איתו. ושני אלה לא מספיקים, צריך גם תלמיד, שאתה מלמד כל אדם, צריך שיהיה לו תלמידים. לא רק רב, כל אדם חייב ללמד תלמידים. ברמה שלו, להעמיד תלמידים. תלמידים הרבה. עכשיו נשים לב להבדל בלשונות. חכמים זה בשימוש. לשמש חכמים. דהיינו ללמוד לא רק מהתורה שהם מלמדים. ללמוד מכל אורחות חייהם, והדרכים שלהם, איך הם מתנהגים. אדם שרואה חכמים גדולים יכול ללמוד מכל דבר. מכל דבר יכול ללמוד הרבה מאוד. חברים, דקדוק. כשלומדים עם חבר, צריך לדקדק. מה הוא אומר, מה אתה אומר, הוא מקשה, אתה מתרץ. אז הסוגיה מתבארת, כמו שלמדנו לא מזמן בדף הירמי, רבי יוחנן בן לקיש, הוא מקשה והוא מתרץ, והוא מקשה והוא מתרץ. ואז הסוגיה מתבארת, זה חבר. חבר זה מי שמדקדק איתך, לא מי שכל דבר שאתה אומר, אומר לך אתה צודק. מתנגח איתך, לומד איתך. תלמידים, פלפול. מה זה? פלפול התלמידים. הרמב״ם אומר שתלמיד קטן מעורר את חוכמת הרב הגדול. למה? זה כמו אומר עץ קטן, שאתה מכניס למדורה, אתה מדליק את כל העצים הגדולים באמצעות קסם קטן. תיקח עץ גדול, המדורה לא תדלק. כך קסם קטן, לפעמים התלמידים שואלים שאלות של פלפול, לא דקדוק ולא... אבל הפלפול הזה מוציא מהרב הרבה חוכמה מפוארה, זה הלשון של הרמב״ם, חוכמה מפוארה. כי כשהתלמידים שואלים, מקשיב, אתה נאלץ להסביר, אתה נצא לברר, אתה לברר יותר טוב, יותר טוב. אז אדם צריך שיהיה לו שימוש חכמים, לגדוק חברים ופלפול התלמידים. אחר כך יש רשימה, גם כן שלושה דברים, ביישוב, במקרא, במשנה. מה זה ביישוב? אדם לא יכול להתנתק מהיישוב. אדם צריך להיות בין היישוב, לא יכול להיות מנותק. וגם יישוב הדעת.
צריך יישוב הדעת כשלומדים, לא להיות מבולבל, לא להיות עצמני, לשבת ביישוב הדעת. זה לא קל בימים האלה, עם כל החדשות האלה, להיות עם יישוב הדעת. צריך מאמץ כיצד להיות ביישוב הדעת. במקרא, במשנה, צריך לדעת גם את המקרא, גם את המשנה, לא רק את התלמוד. ואז יש לנו סדרה של שישה דברים שהם כולם במהירות. יש דברים שתמיד חכם צריך למעט, אבל דייקו מזה המפרשים שצריך מיעוט, צריך למעט, אבל צריך את המעט, לא לבטל את זה לגמרי. מיעוט סחורה, מיעוט דרך ארץ, מיעוט תענוג, מיעוט שינה, מיעוט שיחה, מיעוט שחוק. לא כתוב לא לישון, כתוב מיעוט שינה. להתאמץ, עוד חצי שעה ללמוד בסדר ערב. לא, לא, לא חייבים להגיע, לצמצם את הזמן בין הלימוד לבין השינה. לא צריך לצמצם את הזמן של הסדר. צריך לקצר את הזמן שבין שאתה גומר ללמוד עד שאתה הולך לישון. מיעוט שיחה, כמה זה היום לחוץ. היום השיחה זה לא מה שהיה פעם, שיחה קלה בין איש לרעהו. היום השיחה היא בטלפונים ובמכשירים האלקטרוניים, אדם משוחח עם 1,000 אנשים בבת אחת, שיחה בטלה, זה אפשר להיות תמיד חכם ככה, במיעוט שיחה, במיעוט צחוק, שוב, לא אומר לך לבטל, צריך צחוק קצת, צריך, מתחילים את השיעור ומבין את הבדיחותא, צריך, אבל מיעוט צחוק, לא להיות כל הזמן בתחת. אחר כך, מגיעה סדרה שעוד יותר נראית לנו לא מובנת מבחינה לימוד התורה, אבל היא חשובה מאוד מאוד. אורך אפיים. אורך אפיים, אומר רבה לתומר דבורה, צריך ללמוד מהשם, אורך אפיים לצדיקים ואף לרשעים. אורך אפיים זה סבלנות. גם צריך לאמץ את מידת הסבלנות, לא רק לצדיקים, גם לרשעים. גם כשמרגיזים אותו, גם כשמקטרים אותו, גם כשיוצאים לגנות, צריך סבלנות. ערך אפיים, צריך ללמוד את זה מהקדוש ברוך הוא. אמר לו למשה, ערך אפיים, אמר לו לצדיקים, אמר לו אף לרשעים. ערך אפיים, סבלנות. הקדוש ברוך הוא לא נפרע מהרשע מיד. הוא נותן לו הזדמנות, תן לו הזדמנות שנייה, תן לו הזדמנות שלישית. אדם צריך סבלנות, צריך סבלנות, לתת הזדמנות. לא מיד לכעוס ולהתרגז וכן הלאה. ערך אפיים. לב טוב. מה קשור לב טוב ללימוד תורה? קשור. לב טוב, שרבי אליעזר יחשיב את זה, שרבי יוחנן בן זכאי יחשיב את זה למידה הכי טובה, הוא ראה לי דברי אלעזר ואנחנו דבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. הלב הטוב של האדם גורם לו לאווירה טובה, למצב רוח טוב, לאישיות טובה, וממילא כל הלימוד שלו נהיה אחרת. באמונת חכמים, אמונה מלשון אמון, המילה אמונה בתנ״ך היא תמיד בשני פירושים, אמונה ואמון. אמונת חכמים צריך לתת אמון בחכמים, לא להגיד הרב התנא הזה אמר את זה בגלל זה, והמור הזה אמר את זה בגלל זה, תיתן אמון לחכמים. חכמים השקיעו את כל כוחם בתורה, תן בהם אמון. אל תערער את האמינות שלהם, את האמון שלהם. אתה יכול להקשות, אתה יכול לשאול, יכול לבקר. אבל ברגע שאתה מערער את האמון של מוסרי התורה, אתה מפיל את כל התורה. כי אם אין אמון במוסרי התורה, אז אין כלום. כל התורה שלנו מלויה על מסירה, דור ודור, שחכם וחכם, על משה מסיני. אם מערערים את האמון הזה, מפילים את כל החומה. צריך אמונת חכמים, זאת אמון בחכמים. זה לא אומר שאי אפשר להתבקר. זה לא אומר שאי אפשר להקשות, זה לא אומר שאי אפשר לברר, אבל צריך לתת אמון. אתה יכול להגיד צברה, אתה יכול להגיד מה אתה חושב, אתה יכול להגיד מה אתה מפרש, אבל צריך לתת אמון בחכמים. ובקבלת הייסורים, כל אדם, כל אדם בלי יוצא מן הכלל, יש לו בחיים גם מנה של ייסורים. כל אדם, גם אדם שנראים לכם שהחיים שלו שלבים ורגועים, עבר תקופות של ייסורים. ככה נברא העולם. העולם נברא שאדם יש לו שעות טובות ויש לו שעות אחרות. יש לו שעות של שמחה ויש לו שעות של ייסורים. הוא צריך לקבל את הייסורים. לא לבעט בייסורים. לא להגיד זה כלום. לא. זה ייסורים.
זה המנה שקיבלתי מאת הקדוש ברוך הוא, אולי בגלל עוונות שלי, אולי מסיבות אחרות, מהווה, אבל זה לקבל את האיסורים, לדעת שיש מי שמנהיג את העולם, ויש מי שמנהל את העולם, מה שאתה יכול לעשות, תעשה, מה שאתה לא יכול לעשות, לפתוח מהשם, לא יודע, לעבוד את השם בכל מצב, אתה עובד את השם כשהכל טוב, אתה עובד את השם כשיש לך קשיים, וכל אדם עובד את זה. אל ישלה אדם את עצמו, שיעבור את כל החיים בלי שעות כאלה. יש שעות ויש שעות. אנחנו מתפללים כמה שפחות יהיו שעות של איסורים. אבל צריך לדעת איך להתמודד כשאדם עובר איסורים. וקבלת האיסורים. מה זה קשור לתלמוד תורה? קשור. כי האמונה באשר, הביטחון באשר, הם כלים איך ללמוד תורה. וגם מבחינה מעשית, כשאדם כל בעיה שיש לו, הוא לא יכול ללמוד היום, הוא נכנס למתח, הוא לא יכול לעשות כלום, כל כאב שיש לו, כשהוא לדבר כשהוא בבית חולים, או כשהוא... אם אדם לא יודע לקבל את האיסורים, אז המון זמנים לא יוכל ללמוד תורה. המכיר את מקומו. המכיר את מקומו. אדם צריך לדעת את המקום שלו. לא להיכנס לתחומים שלא שלו. יש לכל אדם תחום שהוא טוב בו, שהוא מצטיין בו, שהוא מצליח בו, ודווקא הוא רוצה להיות בתחום אחר שבכלל לא מקומו, כמו שהמהר"ל מסביר, המקום זה המסגרת של האישיות שלך. יש מקום שהוא לא שלך, אל תיכנס לשם, זה לא המקום שלך. וכמובן, אל תיכנס למקומות גבוהים ממך, תדע את מקומך, אבל מצד שני, המכיר את מקומו, זה גם מי שאין לו רגשי נחיתות, לא מבטל את עצמו, הוא יודע, יש לו יכולות, יש לו תפקידים, יש לו משימות, יש לו כישרונות, הוא מכיר את הכוחות שלו, הוא לא מפריז בהם, הוא לא מדמיין, והוא לא חושב שהוא רבי כמהגב או הגאון מווילנה. אבל הוא יודע מי הוא ומה היכולות שלו, ועם היכולות שלו הוא עושה מה שהוא יכול. זה נקרא, מכיר את מקומו. והשמח בחלקו, לא שמח בחלקו, זה ההפך ממי שמקנה. זה כן ורקב, עצמות קנאה, אדם שמקנה, העצמות שלו נרקבים, זה מחלה שקורית לבחורים צעירים בישיבה. כשאדם רואה שחברים שלו מצליחים יותר ממנו, מתמלא קנאה. הקנאה הזאת משגעת אותו. לא נותנת לו להתפתח, לא נותנת לו להתקדם. אדם צריך להבין שהחלק של השני לא שייך לחלק שלך. חלק של השני זה חלק של השני. חלק שלך, תשמח חלקך. מה שאתה השגת, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, הכוחות שלך, היכולות שלך, לשני הוא נתן דברים אחרים, וכל אחד הקדוש ברוך הוא נתן כלים ונתן מתנות, השמח בחלקו יודע לשמוח בחלק שלו. בזה גם כן צריך להידבק במידתו של הקדוש ברוך הוא. איפה הקדוש ברוך הוא שמח בחלקו? כתוב שיעקב זה חלק של הקדוש ברוך הוא, יעקב חבל נחלתו. הקדוש ברוך הוא שמח בנו, שמח בחלקו. העושה סייג לדבריו, זה דבר מאוד מאוד חשוב, לא להיות בעל ביטחון עצמי מופרז. אין פשט אחר בסוגיה הזאת. מה אתה אומר פשט אחר? מיליונים עברו על הסוגיה הזאת. אולי יש עוד פשט חוץ מהפשט שלך. אל תגיד, אין הסבר לרמב״ם הזה. אין הסבר? עבור מישהו יותר חכם ממך ויסביר. תעשה סייג, תגיד, נראה לי שקשה להבין את זה. אני לא יודע איך מסבירים את זה. רבי עקיבא איגר, הגאון הגדול, צריך עיון. צריך עיון גדול, צריך עיון קצת. עושה סייג לדבריו, הוא לא חושב שרק הוא יודע. אל תהיה בעל ביטחון מופרז, גם אם אתה בטוח שהתירוץ שלך הוא נפלא ואתה מתלהב ממנו, זה טוב, וכולנו מתלהבים כשאנחנו מחדשים את הרצים, עושה סייג, תגיד אולי אפשר לומר ככה. הכרתי רב אחד מרבותיי שתמיד היה אומר, אולי אפשר לתרץ ככה, אולי אפשר לפרש ככה, ככה בכל שיעור, כמעט תמיד הוא, אולי אפשר ככה לפרש. לא בביטחון עצמי מופרז, לעשות סייג לדבריו. וכמובן, לעשות סייג זה עוד דבר. יש תסמונת שנקראת לה, יש לה כל מיני שלום, החלקה במדרון. חלקה במדרון. לפעמים אתה אומר דבר, התלמיד מוסיף עוד דבר, חבר שלו מוסיף עוד דבר, ומחליקים במדרון.
אתה צריך לשים לב כשאתה אומר לעשות סייג. לא ללכת עד הסוף, כי התלמיד שלך ילך עוד צעד, ויכול ליפול לתהום. עושה סייג. עושה סייג, אתה צריך לשקול כשאתה אומר לעשות גדר. כל להיות שהיית יכול להגיד את זה, אבל אתה עושה גדר, אתה עוצר, כדי שלא תגרד תקלה. עושה סייג לדברו. זה סוג אחר של סייג ממה שאמרתי קודם. ואינו מחזיק טובה לעצמו. הגמרא מביאה דוגמאות מדוד וחזקיהו שהחזיקו טובה לעצמם והיה עליהם קפדה. גנותי על העיר הזאת, מרמורים ודוד עבדי, לא בגללך. זכור נא את אשר עשיתי לפניך. צריך מאוד מאוד להיזהר בתפילה. לא להגיד לפני השם, הנה היום למדתי כל כך טוב, כך עזרתי לאנשים, כל כך הצלתי את המצב, אז אני מבקש לך שתעזור לי. לא. אתה מבקש מתנת חינם. לא מחזיק טובה לעצמו. מה שעשית, אף אחד לא ישכח לך. זה לא היה עליהם, זה זכור לפני ספר, אין שכחה לפני כיסא כבודיך. אבל אתה, אל תחזיק טובה לעצמך. רבן יוחנן בן זכאי, שלמד את כל התורה כולה, כבר מסוכה אומרת מה הוא ידע, ואמר, אם לומד את התורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. אתה לא עשית אחוז קטן ממה שהיית חייב. אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריאות, אוהב את הצדקות, אוהב את המשרים, אוהב את התוכחות. יש פה חמש אהבות, רצוי יהודה קוק בספרו הקטן על פרק עניין תורה, מסביר את זה מאוד מאוד יפה. אבל הדבר הראשון פה שהאדם צריך להיות אהוב. אהוב, שאהבו אותו, שזה תלוי בו, תלוי בהתנהגות שלו, תלוי בצורה שהוא אוהב את האחרים. להיות אהוב, אוהב את המקום, אהבת השם, מצוות עשה, תהיית השם אלוהיך, אוהב את הבריאות, איך הוא אוהב את המקום. הוא מתחיל מאהבת הבריאות, אוהב את הצדקות, גם מלשון צדק, גם מלשון צדקה, אוהב את המשרים, ישר, יושר, אבל גם אוהב את התוכחות, זה דבר קשה מאוד. מי שמגיע לדרגה הזאת, זה דרגה גבוהה, שמעירים לו, כשמוכחים אותו, הוא שמח. הוא שמח, הוא רואה שזה עוזר לו, כשמוכחים אותו זה עוזר לו. זה אדם שיזכר כמה פעמים הוכיחו אותו רבותיו, זה עזר לו, זה עזר לו, זה תיקן אותו כשהוכיחו אותו. אז צריך לאהוב את התוכחות, לא להתרגז כשמעירים לך, מעירים לך זה לטובתך, זה כדי לקדם אותך, כדי לפתח אותך, אתה צריך לאהוב את התוכחות. והקבוצה הבאה זה נגד הגאווה, להתרחק מן הכבוד, להתרחק כמה שיותר כבוד ותפקידים מכובדים ודברים מכבדים, ולא מגיס ליבו בתלמודו, לא אגיד סיסו בני בעי, גמרתי את השס, גמרתי את הפוסקים, גמרתי. לא מגיס ליבו בתלמודו, ואינו שמח מוריה. לא שמח כשמבקשים ממנו לפסוק הלכה. זו אחריות עצומה לפסוק הלכה. צריך לדעת, לא לזלזל, להגיד, כן, אני צריך להיות רב, אני צריך לפסוק. בסדר, תלמד, תלמד הרבה, תתייעץ עם רבנים אחרים. אל תהיה שמח בהוראה. אל תהיה שמח להורות הורות הכוונה חדשות, שאף אחד עוד לא פסק בהן. תתייעץ, תתייעץ עם עוד אנשים. אל תבוא בשמחה לחדש איזה פסק חדש. תיעץ עם אנשים, אולי יעמיד אותך על טעותך, לא שמח בהוראה. נושא בעול עם חברו. כלומר, מאוד מאוד חשוב בישיבה. נושא בעול עם חברו. יש הרבה פעמים שיש לחברים שלנו קשיים. לפעמים קשיים פיזיים, קשיים נפשיים, לפעמים קשיים רגשיים. לפעמים אדם יש לו קשיים בשידוכים. לפעמים אדם יש לו קשיים חברתיים, אז צריך להיזהר מאוד, חס ושלום כמובן, לא ללעוג לו, צריך לעודד אותו, צריך להיות איתו, לשאת איתו בעול. יש אנשים שחושבים שזה תפקידם ללעוג לכל מי שיש לו קשיים בשידוכים. זה דבר שאסור לעשות, צריך לשאת בעול, תיכנס לעול שלו,
תכנס לבעיה שלו, תעזור לו, אל תעמוד מולו, תעשה אותו מאוד. יש לפעמים קשיים נפשיים, אמר לי אחד מגדולי מומחי רפואת הנפש בארץ, אמר לי, אתם בישיבות, זה הדבר הכי נפלא שיכול להיות. ברור שיש בעיות נפשיות שצריכות טיפול ורפואה ותרופות, אבל האם הכל צריך מישהו שיישא איתו בעול, חבר, חברים, שמסייעים, שתומכים, שנוסעים בעול. אם אני מרגיש שכולם נטשו אותו, כולם עזבו אותו, זו הרגשה נוראה, שאף אחד לא נושא איתו בעול. גם בישיבה יש הרבה עול שצריך להשתתף. ומכריעו לכם זכות, ודן את כל האדם לכם זכות, כאשר שווה ושווה, תכריע לכם זכות. ומעמידו על האמת, ושאתה מכריע לכם זכות, זה לא אומר שאתה לא צריך להגיד לו את האמת. צריך להעמיד אותו על האמת, ומעמידו על השלום. למרות שיש אמת, צריך שבסוף יהיה שלום ביניכם. אתה אומר את האמת שלך, ואומר את האמת שלו, צריך להגיע לשלום. ומתיישב ליבו בתלמודו. לא נהיה עצמני בלימוד, נהיה רגוע. הלימוד משמח אותו, מרגיע אותו. התיישב ליבו בתלמודו. עכשיו חוזרים ללימוד. שואל ומשיב, יודע לשאול שאלות. לא מתבייש, לא הביישן למד. שאלה תשאל, אל תתבייש מאף אחד. אף אחד לא נולד חכם. זוכר כשהייתי בשיעור ב', אז עמדנו בגמרא תרווה, חלב. לא ידעתי מה זה. הלכתי לשאול את אביגדור, מה זה תרווה, אבנבצה. אבל אתה לא יודע, אתה לא לומד שניים מקרא ואחד תרגום, צעק עליי. וכל החבר'ה צחקו עליי, מה אתה הולך לשאול את אביגדור? תחפש במילות, תחפש בזה. אבל אני לא אכפת לי. שמחתי מאוד, ועד היום אני שמח, בזכות זה אני לומד שניים מקרא ואחד תרגום כל שבוע, ואני יודע מה זה תרווה, מה יש מי שיצחק, שיצחק. אדם לא צריך להתבייש לשאול אפילו שאלות הכי פשוטות. אני נוכח הרבה פעמים שאנשים נופלים בסוגיה, כי הם לא תרגמו את המילים נכון. המילים והמושגים התלמודיים, יש להם תרגום מדויק. ואם אתה לא יודע, תשאל. בשביל זה יש פה הרבה רעמים, והרבה חצרמים, והרבה אברכים. תשאל, לא להתבייש לשאול. ובשביל, אם שאלו אותך, אל תגיד אין לי זמן. תענה. שומע ומוסיף. שומע את השיעור ומוסיף על השיעור. הלומד על מנת ללמד, לא רק לומד לעצמו. כל מה שהוא לומד על עצמו, בעזרת השם, הוא ילמד אחרים. והלומד על מנת לעשות. כל דבר שהוא לומד בגמרא, בהלכה, ישאל, האם אני מקיים, איך אני יכול לקיים, במוסר, בהלכה, בגמרא, המטרה של הלימוד זה לעשות. המחכים את רבו. הוא זוכה להחכים את רבו, לשאול אותו שאלות שגורמות שהרב יהיה יותר חכם. והמכוון את שמועתו. כל מה שהוא מצטט, הוא מצטט במדויק. ואומר דבר בשם אומרו. כמובן, בזמן שלמדו בעל פה, זה היה קריטי. לומר דבר בשם אומרו, זה היה קריטי לכל מסירת התלמוד. בזכות זה, נמסרה לנו כל התורה של בעל פה במדויק. והמשנה הזאת, במפתיע, מסתיימת בגאולה. התורה מסתיימת בגאולה. הלאה, אמרת שכל האומר דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם. המשנה שמדברת על הדרכים ואיך ללמוד תורה, מביא גאולה. כל אחד מאיתנו שיעשה לו רשימה של הדברים הללו, כל פעם יתבונן מה הוא צריך להתחזק מתוך הדרכים הללו, והוא יראה בעיניים איך זה עוזר לו להתגדל בתורה ולהתפתח בתורה, בעזרת השם שנזכה לקבל את התורה וחג השבועות, מתוך שמחה וטוב לבב, אמן.